Salomo, Autruche, Shlomo, Papa, Papi, האיש של כולם. בגיל 15 החל את מסעו בצופים במרוקו. היה זה חברו אורסון לימיו מפקד השבט שפגש בו והזמין אותו לפעולה בצופים. מאותו יום שמו הלך לפניו. אוטרוש, בעברית בת יענה, רם קומה, מתהלך באצילות כשרגליו הארוכות והכלילות משאירות עקבות בכל צעד ומקום. כך היה האיש. בגאווה ובאלגנטיות אשר לא חמקה מעיני המעריצים הרבים שפגשו בו בדרך, הוא לבש את המדים וייצג את היופי שבצופה היהודי. צופה מדגדג במלאכה, בחריצות, צנוע ובעל מוסר גבוה, עם רצינות המעולה בחוש הומור ובחיוך בלתי מתפשר, הוא הפך למנהיג. את אהבתו אסתר פגש בצופים כשעלה קוראת בשמו מהמדרכה שממול ומקריאה בפניו את שירת אהבתה. Je ne t'ai point aimé, cruel? האין אהבתיך האכזרי? ובשירת הלל והודיה, הידועה בשמו, ביקש שלמה את ידה, ועל כן, ויעזבו איש את אביו ואמו, ודבק באשתו, והיו שני הפכים לבשר אחד. כצופה הראוי לשמו והשאיפה עם התנופה תמיד קדימה, פרונט דה לבן, כפי שהיה מאחל שלמה לכולם, הוא לא היסס לצאת לדרך שתירשם כתחילת מסעם המשותף לחיים של שלמה ואסתר. עם שתי מזוודות, סקרנות ותשוקה, הם נסעו לעבוד כמדריכים בבית היתומים בטברני במשך שנתיים. הקור הצרפתי, הגעגועים למשפחה, והקושי עם בני הנוער לא בלבלו אותם לרגע. הם הצליחו ליצור משפחה חמה וקשר של אחאות ואחריות בין בני הנוער היתומים לבין בנם הבכור מרדכי מרק שנולד שם. לאחר שנתיים של מכשולים והצלחה, שלמה ואסתר לא פסחו על עוד הזדמנות בדרך למסעם אל האחר, תמיד בתנועה ובמסירה של הזהות היהודית ותשוקתם לחיים. בנחישות ובאמונה הם קיבלו את תפקידם החדש שהוצע להם מלנקלר. אסתר לייצג את תנועת הנוער היהודי דש בליון, ושלמה להקים לתחייה את הקהילה היהודית בסנפון שבליון. שלמה, הרפתקן, צופה, חוקר, לקח בשתי ידיו את ההזדמנות, ביקר בית בית, חקר את ההיסטוריה היהודית של המשפחות היהודיות שהגיעו מצפון אפריקה לליון בזמן מלחמת העולם הראשונה. הוא פתח להם את הדלת של המזון דה ז'ן ועורר לתחייה את הקהילה. במקביל וביחד, אסתר אספה רחוב רחוב, בית בית, בני נוער יהודי נושרים שלימיו יהפכו לחלוצי תנועת הנוער דז'. כך, בין מכשול למכשול, ובצעדים מושרשים ומלאי אמונה, בית הנוער, שהיה גם לביתם הצנוע של משפחת הביטבול, הפך לשמחת אדם בכל ימות השנה. פעילויות, ימי עיון, תלמוד תורה, לימוד בחברותה, מפגשי שיח, ערבי שירה וריקוד, תיאטרון, תפילות שבתות וחגים, וחמישה ילדים שחיו בין דלת הבית לבין דלת בית הנוער. ב-1977 שלמה ואסתר מחליטים להמשיך את דרכם היהודית והציונית, לעלות לארץ ישראל יחד עם חמשת ילדיהם ולהתמקם בעיירת הפיתוח נתיבות. הקשיים שבדרך לא מערערים את התשוקה והנחישות. שלמה היה למנהל מתנס בנתיבות, ושוב במקביל וביחד שלמה ואסתר יוזמים פרויקטים משותפים אשר תרמו לפעילות הענפה של מתנס נתיבות, בשיתוף עם האוכלוסייה המקומית. הם הביאו את הניסיון שלהם מהדז' ומהקהילה, יזמו משלחת של מדריכים מהדז' שהגיעה בכל קיץ
דרך מחלקת הנוער והחלוץ של הסוכנות היהודית, להתנדב ולהקים קייטנות ברוח הדז' לילדי נתיבות. שלמה ואסתר פעלו בנתיבות ללא לאות, באופטימיות, ביצירתיות ובדרך ארץ. בחזרה משליחות של שנתיים בתנועת הנוער דז' כהזדמנות לחזור למקורות העבודה והפעולה הקהילתית בצרפת, שלמה מוצא עצמו לראשונה בחייו ללא עבודה. אך אל נא תטעו, שלמה איננו מתייאש. ובאופטימיות האופיינית לו ולאסתר, הוא מקבל את ניהול מתנס בית שאן. מבלי להסס, בגיל 59, שלמה ואסתר ממשיכים במסעם, אורזים מזוודות ועוברים מנתיבות לבית שאן. שלמה, אשר מוקיר תודה והלל לכל הזדמנות שבדרך, אינו נבהל מהמרחק ומתאהב בעיירת הפיתוח בית שאן. הוא מוצא מחדש את אהבתו לארכיאולוגיה, לאופרה, לטיולים שבצפון, לסכנה, לאוכלוסייה המקומית, לפרויקטים המיוחדים של המתנס ולאירוח העוברים ושבים מן המרכז לצפון. והנה כי הגיעה שעת הפנסיה, ושלמה, אשר איננו נח לרגע, מוכן להגשמת עוד חלום. אהבתו להיסטוריה, לארכיאולוגיה, לנופי ארץ ישראל, לתנ"ך ולהליכה של הצופים לא מרפה. ושלמה נרשם ללימודי מורה דרך באוניברסיטה העברית בירושלים. על מנת להתקרב לאוניברסיטה, שלמה ואסתר עוברים לבית שמש. שלמה ואסתר עברו ממקום למקום כדי ללמוד ולמסור את אהבתם לאדם, את תשוקתם לחיים. הם השאירו עקבות בכל מקום ובכל עיר אשר התמקמו בה. הם ידעו להפוך כל מקום לעשייה אל האחר. לקראת שנתם ה-70 הם החליטו להתמקם בירושלים שהפכה לכוכב. הם ממשיכים ללכת אל האחר ושבים לירושלים. בשנת 2003 פקדה את המשפחה טרגדיה גדולה. עמנואל, זיכרונו לברכה, בנם של שלמה ואסתר, נהרג בתאונת אופנוע בדרך לאילת. המשבר הגדול קשה מנשוא לכל המשפחה, אך שלמה ואסתר מחליטים שעליהם להמשיך לאהוב ולפעול למען האחר, כפי שעשו עד כה, למסור את הערכים והאמונה שלהם לילדיהם. הם מהווים דוגמה לכל המשפחה, קמים וממציאים את עצמם מחדש. שלמה מקים את עמותת עמנואל עמרם ז"ל, יחד עם עוד חברים לעמותה, ויוזם פרויקטים חברתיים למען נוער בסיכון. באותו זמן, שלמה ממשיך להתנדב בחברה להגנת הטבע ומדריך סיורים בירושלים. כמסורת משפחתית, פאפי שלמה לימד את כל הנכדים, ובהמשך גם את הנינים, לקרוא את ההפטרה בתורה לקראת הבר מצווה. לאחר מותו של עמנואל, כהמשך לצוואה שהשאיר לו עמנואל, פאפי שלמה לימד את כל הנכדות והנינות לקראת הבת מצווה. המסורת הפכה לשם דבר. הילדים חיכו בתורם לשיעור הפרטי עם פאפי שלמה, וצפו באצבעו המורמת כלפי מעלה ואחר כך מטה וימינה ושמאלה כמנצח על תזמורת הטעמים המיוחדים של הקריאה. ואלו לזה שיתאה, כי אז יזכה באלור, אלור. בין האפל הנסתר בעולמנו המר, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית,
אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין הבלבול האסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים, שוב תופסת השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת, והריח הזה שזורק לי את הלב, מתגנב מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות, מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש, מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לקבל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מאור והאל. והריח הזה שזורט לי את הלב, מתגנב מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות, מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות. La Maison des Jeunes, הבית של הצעירים, לא היה רק בליון, זו הייתה רק ההתחלה. המקום של הצעירים הוא בנפשם של פאפי שלמה וממי אסתר, שתיבדל לחיים, ושנזכה להמשיך לקיים את המקום של הצעירים מדור לדור. והריח הזה שזורט לי את הלב, מתגנב מתגנב ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות, מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, מה עוד אפשר כבר לבקש, מתנות קטנות.
ארץ חיים. אוהב ימים, אוהב ימים לראות טוב. מי האיש החפץ ימים לראות טוב.